האמת היא שאני לא סובל את חברה שלך, ומגיע לה כל מה שקרה לה. למה אתה לא מספר את האמת? רגע, מה זה? מה זה הדבר הזה? הוא ניסה להקליט אותך. הוא רצה שתפליל את עצמך. חושב שאני טיפש? לך מפה! זה לא נגמר, טד. תודה, ג'וני. אתה חבר שלי. כמעט סיפרתי לו את האמת. מה האמת? שכן רימיתי אותה. אתה יודע מי הגנב? אני. אתה? כן. גנבתי מכמה תיקים של ילדים. אמרתי לה שאתה הגנב כי אתה צריך כסף. כשהיא שמה לך בתיק, דאגתי שכולם יראו אותה. תוך כמה? Tarde, Marquinhos de Pé. Ela não se dá minha cabeça. Tá começando a